בשבוע שעבר הודיע עומר אדם שהוא מממן נסיעות במוניות עבור חיילים מהבסיסים הביתה וחזרה. היום אנחנו מקבלים הצצה לחמל שהוא פתח. הנה בואו תראו. בסדר, מה שלום? הגעת גם לעומר אדם באופן מקרי. אתה יודע שזה עומר מדבר איתך כבר 20 דקות, קדחת לי את המוח. אה, קודם טוב, יגבת. מלך, שתהיה לכם נסיעה טובה, ושמרו על עצמכם. עומר אדם, סדרן מוניות, מורז קיטל. כן, כן. טוב, אנחנו יודעים שעומר אדם באמת במהלך כל המלחמה, הוא הלך, שמח, פתח גם, עשה, לקח צעד קדימה, פתח ממש חמל ביחד עם עמותת חסדי דרור, חמל ממש בבית של המשפחה שלו, חמל כזה שמסייע לחיילים, ועכשיו הוא באמת יצא עם היציאה הזו של לעזור לחיילים. הוא שמע, ככה שהוא נפגש עם החיילים בבסיסים, הוא שמע על הקושי שלהם להגיע לבתים, אוטובוסים, גם ככה אפטר מאוד קצר, אז הוא אמר, אני דואג במשך ממש למה למוניות, וראינו שבאמת במשך ממש למה הוא גם ענה לטלפונים, והוא זה שככה שיבץ וסידר את המוניות לחיילים. ככה שהמוקד שם קרס מרוב פניות. נכון, נכון, וגם הוא העריך את זה אפילו ליותר מיממה אחת, כי הוא ראה שהיה המון המון בקשות, והוא באמת רצה לסייע, וזה באמת מכספו האישי שהוא אמר, הוא אמר, אני שם כסף שלי על כל הזמן הזה שאתם מכבדים אותי ושמים להופעות שלי, אני פה. שם גם כסף בשבילכם, וזו מחווה ככה מאוד מאוד יפה, לראות אומן שיודע להוקיר תודה מדהים. ולהחזיר בחזרה. מדהים, האמת שהאמנים בתקופתנו, תקופת המלחמה, פשוט מרוממים את הרוח. גם התמונות, אגב, של עידן יניב, לא עידן יניב, עידן עמדי, נלחם בתוך צהל עם הלוחמים שלו, פשוט מדהים, לא יאמן, פשוט לא יאמן.